שאמר, הגוד ליקר סמך שובו, נודו לאט. עכשיו התוודעתי מה הגודל של המחשבה, כי המחשבה הזו כל כך יקרה, שזה נעשו מזה דברים שלמים. זאת אומרת, כפי שאדם חושב, כך יהיה. כמוח יש לו כוח חזק מאוד מאוד. הרבין אומר, אדם יכול למסור נפשו ממש על קידוש השם, רק במחשבה. הרבין אומר שבזה שאדם חושב, בכל שכן שאדם בונה בניינים, אדם בונה בניינים במחשבה שלו, אז בזה הוא בונה בניינים שיש להם קיום לכל היום, פעם שיש להם קיום, עד שהקדוש ברוך הוא יחזיק את האוילה, ואחר כך. אז רבינו אומר פה שאפילו פשט, שאדם מפרש משהו, איזה פוסוק, משהו, איזה חידוש מחדש, גם בזה נעשים דברים עליונים. אדם חושב, כל שנכנס וחלילה, שאדם חושב משהו, לא צריך סביבה דווקא.